שכח כל מה שידעת על מכוניות משפחתיות. מהיום עולים ללנטיס של מזדה. החל מהשבוע הקרוב יפעיל משרד הבריאות קף פתוח לשאלות הציבור בימי שני ושלישי, בין השעות 16:00 ל-19:00. פנו לטלפון 177-022-3003. השרד את הכביסה, שפשפת אותה, קיבץ, תלי, גיהץ. לא. ועכשיו? שוב לחבס. מוכר לך? כדאי שתכירי את קולון אולטרה, אבקת הכביסה היחידה, מכילה תחליפי אקונומיקה ולכן יעילה כמו אקונומיקה להסרה מושלמת של הכתמים. חדש, קולון אולטרה, יעילה כמו אקונומיקה, מסירה את הכתמים אחת ולתמיד. מתאימה גם לכביסה צבעונית. מהיום כל ספר הטלפונים, כל הפגישות, כל התזכורות בשפה שלך, בעברית. חדש, ג'יניאס, יומן אלקטרוני מושלם, עכשיו בעברית. להשיג בחנויות המובחרות לציוד משרדי. ג'יניאס, מבית טופ טכנולוגיות, הכי טופ. Let's have a fair affair. אתה מחדד לי בארון, אה? סוף העונה במסלגות, 50% הנחה. חדש מחום מגן, מאיץ חימום עם מערכת בקרה אלקטרונית, ברור כשמש, חום מגן. אני הולכת עם הזמן, אני דורשת יעילות ואיכות. למלחמה שלי בקמטים גיליתי את הקרם הפעיל נגד קמטים של פלניטוד ממעבדות לוריאל פריז. בדיקות מדעיות מוכיחות כי לאחר 3 שבועות של שימוש בקרם פעיל נגד קמטים, עומק הקמטים מצטמצם וחל שיפור משמעותי במראה האור. הקמטים שלי מתשתשים, האור שלי גמיש יותר, חלק יותר ונראה צעיר ורענן. פלניטוד, קרם פעיל נגד קמטים של לוריאל פריז, מעכב את השפעות ההזדקנות. בחורף יש למזגנים של פעם בעיה אחת, רק מתרחקים קצת מהמזגן וכל החימום לא שווה כלום, פשוט קר. אבל לאלקו הייטק יש שלט אי-פיל שמרגיש את הטמפרטורה לידך ודואג שאלקו הייטק יחמם בדיוק כמה שתרצה, בדיוק איפה שתימצא. אלקו הייטק, הרולס רויס של המזגנים. גוט שבא לטרוק, ריץ', הקצפת של הקינוחים. כשיש לך כאב ראש חזק מהרגיל, קח קוד אקמול פורטה. על ידי הוספת קודאין לחומר הפעיל של האקמול, נוצר קוד אקמול פורטה. קוד אקמול פורטה, לכאבי ראש חזקים יותר. בצהריים מנה חמה של קוסם. מנה מנה חמה. אוקיי, אני כבר חוזר. הקוסם הגדול מכולם, מגע הקסמים של דייוויד קופרפילד, בימי חמישי ב-8:30, רק בתל-אביב, ערוץ 2. ביום שלישי השירים החדשים של להקת משינה, ולראשונה בטלוויזיה, אצלנו, משינה ביחד עם יוסי בנאי. גבי גזית, שידורי קשת מחר ב-9. בפרקים הקודמים של עשינו עסק. קופסא ובילון, קופסא ובילון, קופסא ובילון. מיכל וגיורא מתקשים להחליט עם קופסא ובילון. הולך על הקטנה. ניסים הולך על הקטנה וזוכה לגדול. בילון, בילון! וגנית מרוויחה הכל ומפסידה הכל. המתח, ההתרגשות, הכסף הגדול ואברי גלעד, ועשינו עסק, מימי רביעי ב-8:30 ברשת.